טוב, אז מה קורה חברים? כאן אותנו, אנחנו בסרטון חדש של ברול סטארס הפעם. והיום אני הולך לעשות לכם את אתגר הטופ בברול סטארס. אינטרו ומתחילים. טוב, אנחנו פה ניכנס לברול סטארס ונחזור אליכם שניכנס. 2000 years later. what the fuck? איך נכנס למישהו ללובי? אחרי שעות רבות תיקנו את העדכון שאני משחק עכשיו במחשב, ואני הולך להראות לכם בעצם אתגר הטופ. בעצם אנחנו נעשה עכשיו משחק עם איזה דמות שאני רוצה, ובעצם הטופ יבחר איזה דמות משחק איתה. נעשה 6 משחקים ונראה מה ילך יותר טוב. טופ 10 עד 8 אני אקח מישהו מהטרופי רוד, שזה הדמויות שמקבלים מפה. 8 עד 6 אני אקח דמות אמבר, שזה פרימו, ברלי או פוקו. 6 עד 4 אני אקח סופר רר. 4 עד 2 אני אקח אפי, ו2 עד מקום ראשון אני אקח דמות מיפיק. לא שאין לי דמות לג'נדרי, כי קצת לא רוצים להביא לי. אבל בסדר. אנחנו נתחיל את המשחק עם בול. יאללה, בהצלחה לו. what the fuck? מה אתם רוצים ממני גוגל פליי? מה יש למשחק הזה? אני רואה שאני לא צריך לצלם סרטון במחשב. יש פה דיינמייק. איזה גרוע אני במחשב. וואי, כמה שיחקתי. בוא נעשה איתו טים. נראה לי אני אעשה פשוט האוטואים, למה זה קשה לצחר במחשב. בוא נעשה פה טים עם רונלדו. הוא לא רואה אותנו. וואי, איזה קשה זה לשחק במחשב. בוא ננסה לעשות איתו טים. לא ברור לי אם אני רוצה טים. אני לא אתקרב אליו ביותר ביטחון. טוב, נראה לי אני מפחד רק שיצטרף לי. אני רוצה להסיק את האוטו שלי. דריל! מאיפה באת? איך אני בחיים הבאים? האם אני אקח את זה? כן! טוב, אנחנו ניקח עכשיו דמות מיפיק. עוד מעט עולים בואו לרנק 12. אוקיי. בוא נראה, מורטיס או ג'יני? נראה לי שמאוד קשה לשחק מורטיס במחשב, בגלל שקשה לכוון. לפי דעתי כדאי שאני אקח ג'יני. תראה, אני מקווה שילך טוב, מקווה שלא נפסיד גדין. והפעם במשחק הזה, הטופ שניקח זה בעצם הדמות שאני הייתה במשחק הבא. יש פה דרל שיט.
הוא עזב אותנו? לא, כן, זה לא. אני חושב שהוא טוען אולטי ואז מחכה לנו? לא. נזר שהוא יוותר לנו על זה. במקומו לא הייתי מוותר. אוי, לא. אתה עם הדמות, כאילו... לא משנה. אור המלך. יש פה ישראלי איתנו. יש פה את אור המלך שמשחק את פייפר, שזה קצת לא הגיוני, כי... פייפר היא נסיכה, אתה מבינים? אחרי חישובי הקצרים זה לא... לא, פשוט לא. אור המלך, אל תהרוג אותי. יש פה גם את מאנס 97 שגם הוא מסוכן. טוב, אנחנו טופ 6, אני לא בטוח אם יורדים לגביעים אנשים. אור המלך מת, אני חייב להגן עליו. סתם אני ארוג את אור המלך. יש פה מישהו, נכון? כמה צפוי, מאנס 97. בא לי למשוך את הברלי הזה. אוי, שהוא בשיח, זה לא טוב לי. בוא ננסה לעשות פרטים עם מאנס 97. את המשחק הזה כבר לא נראה לי נוכל לקחת. אני יודע מה אני אעשה. אני אנסה לגרום למאנס 97 הזה להילחם איתו. אז אני אגנוב לו את הפאוור-אפים. איזה גאון אני! עוד ווין למתן! ואנחנו נעשה פליי אגן עם ג'יני. אתם יודעים מה? נעשה 4 משחקים, לא 6. 6 זה יותר מדי. פוקו. יותר חזק מפוקו גם. אוי, לא. בוא נעשה לו פה בלבד. לאן אתה חושב שאתה בורח? ונמשוך אותו לכאן. מושך, תופס, תופס, מושך, תופס, מושך, תופס, תופס, מושך. אז הוא כבר יש לו מספיק HP. אם אני לוקח את זה, זה יהיה הסרטון הכי לא מעניין בעולם. שתדעו לכם גם זה. מאוד מקורי. אף אחד לא עשה לי סרטון. אף אחד! מה זה עזר לך להיות בלתי נראה, אני יודע. ואיך אני ראיתי את השוער שם? נראה לי אני אקח גם בזה וכל הסרטון יהיה ווינים. אני בלב אם אנחנו נצאים לזה. אזכיר לכם שאם אני מת עכשיו אני צריך לבחור דמות אפיק. קליל! טוב, שיהיה מעניין טיפה. נעשה שרק מקום ראשון מקבל רק את מקום ראשון מקבלים מיפיק, ושעכשיו אני צריך
ושעכשיו אני צריך לקחת אפיק. טוב, מהאפיקים. האפיקים, נראה לי אני אקח את פן. א' כי אני רוצה לעלות איתה. ב' פייפר לא הכי טוב על המפה הזאת. ג' כי פרנק מלא גביעים אצלי. What the fuck? מה זה הלאג הזה? לא מבינים איזה לאג יש לי. יודעים מה, אחרי המשחק הזה יאללה נעשה 5 משחקים. באמצע בין 4 ל-6. יאללה. הדריל הזה כאילו חושב שהוא בשיא. היי דריל. נראה לי הוא בטוח שהוא בשיא. אני בשיח, לא רואים אותי. זה הכי קוי מאוד גרוע. אני יודע. אימא'לה. איך אנחנו עדיין טופ 9? מה זה? זה פה פול סקירמיש. בסדר על העברית. אבל מה זה? עושים פה סקרימים. תמותי. אין זה... הסרטונים שלי יותר מדי משעממים, אתם מבינים? אני רק מצליח. אני לא לוקח עכשיו טופ 10. מה זה? זה סרטון בלי קאטים, אתם גם תראו אחר כך את הסרטון. אימא'לה! מה זה? תפק? למה זה מכוון לי לשם? הסרטונים שלי קצת כן משם. אוקיי, לקחנו מקום 50. 6 עד 4 זה סטופר. זה לא נעשה משחק אחרון עם סופר שריק כזה. נראה לי נעשה משחק עם ריקה. מי זה? אני לא רואה. פחד שהוא יבוא אליי עכשיו. מלא. שהפעם הזאת לא תעשה לה אנוש. ראית מזהים מרני? הארץ בכל העולם. אלוף הארץ בכל העולם. לא. האמר הכי טוב בתולדות ברול סטארס. מה? חשבתי יצא מהסיעה. עכשיו ראיתי אותה נכנסת, אין סיכוי שלא. אוקיי. חשבתי נעלמה. בוא נעשה לה איזה תרגיל. זה היה האולטי הכי גרוע. לא, אל תהרוג אותי, אני חבר שלך. חבר שלך. אני חבר שלך. איזה טאבל אתה מורטיס? או, מה הוא שרד?
לא! מקום שלישי. טוב, זה יצא לי לבד. טוב, זה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. תשכחו להפציץ בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. אם בא לכם לשתף חברים, ויאללה ביי.